בוקר טוב, בוקר טוב כנסת, אנחנו כאן כמיטב המסורת עם כמה מהכותרות המרכזיות לבוקר הזה. דיווח בסוריה, חיל האוויר של צה"ל תקף הלילה יעדים בדרום המדינה. לפי הדיווח, מערכות ההגנה הסוריות ירתו מספר טילים שנורו מישראל לעבר תל אל-חרה, כך הוגים זאת, עיירה הצופה אל רמת הגולן. עוד דווח שלא היו נפגעים, אבל כן נגרם נזק. עדיין עלו תוצאות, פגישה נוספת בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לראשי איחוד מפלגות הימין, הרב רפי פרץ ובצלאל סמוטריץ', שהיא הסתיימה ללא תוצאות. על הפרק מינוי השניים לשרים בממשלת המעבר. עם זאת, בהודעה מטעם הליכוד נמסר שהפגישה הייתה חיובית וכי הצדדים ייפגשו שוב הערב. מיד נשמע פרטים בנושא מיובל קרני, הכתב הפוליטי של ידיעות אחרונות. אבל לפני כן, שלום לשני בני שיחי הבוקר הזה, דני נוימן, המזוהה עם הליכוד. בוקר טוב. ועם ביתר ירושלים, יהיו לנו גם שאלות בנושא הזה, נדמה שהקבוצה עוברת תהליך מאוד מעניין ובריא, אבל נעסוק גם בחולאים שעדיין קיימים. ומוסי רז, מוסי רז, חבר הכנסת לשעבר ממרץ, הלשעבר לא היה כל כך ארוך, הייתי אומר, כי שוב נפתחה התמודדות. אז אני רוצה לשאול אותך לגבי כותרת שמתפרסמת היום במעריב, אתה חשבת שאני קצת מגחך על זה פה בין האותות? לא, אני שואל ברצינות. דובר שם שאתה ועיסאווי פריג' תרוצו לרשות מרץ, במשותף. אני מודה ש... אני חושב שאולי לקחתם את הרעיון הזה, קיבלתם השראה מגנץ ולפיד, או שזה משהו אחר? איך זה אמור לעבוד לא, אם כן? לא, האמת שמדובר מהשראה היא ממפלגות שמאל אירופאיות, לדוגמה מפלגת הירוקים בגרמניה, שעכשיו קיבלה 20%, יותר אפילו לפרלמנט האירופי, מפלגת עדי לינקה, מפלגת השמאל בגרמניה, ששם יש שותפות כזו של גבר ואישה. שמה זה אומר? שרצים ביחד, בוחרים בראש משותף, ואז... יש רוטציה ברשות, או שהרשות יכולה להיות משותפת? לא, יש ראש משותף, למה צריכים כמו רוטציה? כמו בנט ושקט בעצם, שרצו כן, בלי קשר לתיק. אתה יכול לקרוא לזה ככה, אבל ברור שאנחנו רוצים להדגיש את העובדה שבארץ הזו חיים יהודים וערבים, והם רוצים לעבוד יחד, ולצערי, עד מרץ של השנים האחרונות, כל המפלגות הן או יהודיות או ערביות, ואני רוצה שמפלגה שתהיה גם וגם. כן. דני נוימן, אתה יודע... אפרופו העניין הזה של יהודים וערבים וריצה משותפת, שמעתי אתמול דווקא את אחד ה... וזה קשור, כי בסוף הכל קשור להתאמות של החברה הערבית כאן אצלנו. את אחד האוהדים היותר, הייתי קורא להם, מקובלים של ביתר ירושלים, שאומר שאכן יש אוהדים קיצוניים שמסרבים לקבל שחקן מוסלמי, אבל זה לא העניין, את זה צריך להוקיע. ומה שיותר חשוב לאנשים, זה שלא יהיה כאן שחקן שנוהג להצטלב עם דגל פלסטין. ואותו אדם הזכיר את בירם קיאל, שהבוקר שמו צץ בסוגיה אחרת לגמרי, אבל אני שואל את עצמי, האם אתה, כאיש ביתר, רואה בזה חשיבות? הרי בסופו של דבר אנחנו רוצים אנשים שישחקו כדורגל איכותי. האם צריך לעניין אותנו, האם הבן אדם הזה, בדעותיו הפוליטיות, כן רוצה לאפשר לפלסטינים מדינה? תראה, עניין הדגל, צריך לשים אותו בצד. מי שמשחק במדינת ישראל... ובמיוחד כשיודע שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא מקור הבעיה שלנו, אז באופן טבעי, שחקן ערבי ממוצא פלסטיני, שישחק כדורגל באחת מקבוצות הכדורגל בישראל, ויחגוג עם דגל פלסטין אחרי כיבושה, זו התרסה, וזו לדעתי פגיעה בנו כישראלים. בכל אופן, אתה יודע מה, אין לי בעיה עם הדגל הפלסטיני. אבל לא כאן אצלנו, במגרשי הכדורגל. כן, זה קונפליקט שאני באמת לא יודע איך אפשר לפתור אותו, כי בסך הכל, אולי ביתר ירושלים היא הקבוצה היחידה שנותרה בישראל עם תפיסה פוליטית מאחוריה. כלומר, גם אם, אתה יודע, נגיד תנועת מכבי, שזה הציונים הכלליים, וזה עדיין סוג של אולי ליכוד, אם תרצו, אני לא רואה את אוהדי מכבי חיפה, שם יש שילוב. מכבי תל אביב, אני מבין שכן יש סיפור עם שילוב של ערבים מאחורי הקלעים. אבל אז גם, זה עדיין סוגיה מאוד לא פתורה. מוסי רז, אני מניח שבעולם אידיאלי כן היית רוצה לראות שחקנים ערבים בלי קונוטציה פוליטית. צריך לראות שחקנים טובים. אני לא אוהד ביתר, אף פעם לא הייתי, למרות שאהבתי לראות את דני נוימן משחק, אי אפשר לא לאהוב, היה שחקן מעולה. אבל צריכים לשחק שחקנים טובים. עכשיו, אם בקבוצה שמשחקת במדינת ישראל במשך עשרות שנים לא שיחקו ערבים, אז כנראה שמישהו דאג שלא ישחקו, כי יש יהודים שמשחקים טוב ויש ערבים שמשחקים טוב. כן. טוב, נחזור לפוליטיקה, פוליטיקה של ממש. יובל קרני, אתה יודע, הפועל באר שבע, אצלכם מעולם לא היה עניין בעייתי עם שילוב, נכון? לא, לחלוטין לא. לא רק נושא שילוב, בכלל, כל נושא אוהדים של הפועל באר שבע זה משהו מופלא.
גם בהפסדים, גם בניצחונות, גם עם שחקנים, אתה יודע, לא משנה מי, מכילים את כולם. אני רק אסכם את הדיון הזה ואתן כותרת שבהמשך נדבר דווקא על התהליך החיובי שקורה בביתר ירושלים, כשמשה חוגג לא סופר בקטע טוב את האוהדים ונכנס בהם עם איומים על תביעות, וזה כנראה דבר שמרתיע. אז נתייחס לזה בהמשך, אני בטח יהיה לך מה לומר על זה. אבל יובל, בוא נדון במפה הפוליטית עכשיו. אנחנו רואים ש... יש פה קטע הזוי. יש ממשלה שהיא ממשלת מעבר, שמנסים להקים בתוכה איזשהו משהו כדי לפרגן בכל זאת למפלגה שנבחרה והיא שותפה טבעית. אני מדבר על איחוד מפלגות הימין. והם כן. בתוך עצמם לא מסוגלים להתפשר כדי לומר משהו כמו, אז בואו נגיע עם איזה שהם תיקים לבחירות כדי להראות עשייה לפחות 3 חודשים. זה לא בדרך לפתרון, נכון? קודם כל, זה אחד הדברים הכי פיקטיביים שהיו פה בשנים כן. האחרונות, כשלפני בחירות ממנים שרים, ואתה יודע, והסבב תיקים הזה, זה הפך לאיזשהו תררם פוליטי כזה של פגישות וסכסוכים ומאבקים פנימיים בתוך המפלגות, וזה יוצר גם מתיחות בתוך הליכוד. אף אחד לא מבין למה נתניהו עושה זה. זאת אומרת, מבחינת נתניהו זה ברור, הוא רוצה מה שנקרא לקנות שקט באמצעות מינוי של שרים, ומה לא עושים בשביל הדבר הזה, אתה יודע, מפטרים את בנט ושקט, שולחים את איוב קרא לקהיר, את גלעד ארדן לניו יורק, מפרקים תיקים, מפצלים משרדים, והכל כדי לחלק כמה שיותר תיקים לקראת הבחירות. אין לזה שום משמעות, צריך להגיד את הדברים האלה בצורה בעצם הכי ברורה, אין לזה שום משמעות למינוי שרים 3 חודשים לפני הבחירות. א', בגלל שאנחנו מדברים בממשלת מעבר, ב', אין חקיקה. דבר שלישי, הסבב הזה הוא זמני, הוא קצר, הוא יסתיים ככל הנראה. זאת אומרת, השרים עצמם יצטרכו להיפרד מהתפקידים שלהם מונו אך היום או אך מחר, כבר לאחר הבחירות האחרונות. לכן לא ברור למה נתניהו מתעקש כל כך על הסבב הזה. עכשיו, לשאלתך, זה נכון שזה יוצר... זה יותר איזשהו מאבק פנימי בתוך איחוד מפלגות הימין. יש לזה איזושהי סיבה, הם כמובן דרשו את תיקי המשפטים והחינוך בדיוק כמו שהיה לאילת שקד ונפתלי בנט. אנחנו יודעים שאת משרד המשפטים כבר הם לא יקבלו, זאת אומרת סמוטריץ' לא יקבל, ומה שקורה עכשיו זה שסמוטריץ' הסכים בעצם במרכאות או לא במרכאות לוותר לרב רפי פרץ על תיק החינוך, אבל בתמורה הוא דורש שלא יקבל רק את תיק התחבורה, כנראה, או את תיק השיכון. אני מניח שמדובר בתיק התחבורה. נסו לבנות לו איזושהי חבילת תיקים, שזה בעצם יהיה פיצוי לעובדה שהוא גם ויתר על המשפטים, גם ויתר על החינוך, ולא יסתפק רק בתיק התחבורה. אגב, עם תיק התחבורה יש בעיה. תיק התחבורה מבחינת סמוטריץ' ההתלבטות שלו היא האם לקחת את התיק הזה, כי מדובר בעצם באחד המשרדים מחללי השבת הכי גדולים שיש, תיק התחבורה. ולכן יש לזה משמעויות, השאלה היא איך סמוטריץ' יכול לחיות עם זה, האיש שדיבר רק לפני יומיים על מדינת הלכה בוורסיה כזו או אחרת, יכול לחיות עם תיק מחלל שבת כמו תיק התחבורה. אז מה שקורה כרגע שמנסים להציע לסמוטריץ' תיק נוסף, דיברו על תיק התפוצות, אבל אז נתניהו אמר, רגע, לא תפוצות זה לא טוב, כי אני לא רוצה שסמוטריץ' ישכסך אותנו עם... איך עוד אפשר לסכסך? הסכסוך כבר מסוכסך לגמרי. לא, אתה יודע, נפתלי בנט שהיה שר התפוצות, זה שמר איזושהי רשת מחתית, באמת, זכותו של נפתלי יאמר. חבל שפיתרו. לא שמעת אותו מדבר נגד הקהילה הרפורמית. אלה דברים שלא בטוח שיקרו עם סמוטריץ' יהיה שר התפוצות. בכל מקרה, נתניהו אמר לו, זה לא. ולכן מנסים לתפור עכשיו ואולי את תיק הנושאים האסטרטגיים, שזה עוד איזשהו תואר מפוצץ שיכול להתלבות יפה את תיק התחבורה. וזהו, אבל העניין הוא, חברים, שזה לא יסתיים במינויים של הרב רפי פרץ, תיק החינוך, בקמותית של התחבורה. נתניהו אחר כך מתכנן עוד סבב בתוך הליכוד. כמה שיותר תיקים לחלק לאנשי הליכוד שיהיו מפסוטים לפני הבחירות, שתהיה להם נאמנות. נתניהו בתקופה הרגישה הזאת, שהוא מראה להם שהוא נדיב כיד המלך בחלוקת משרדים, וזהו. אבל אתה יודע, זה באמת, אני שומע על זה גם ביקורת בתוך הליכוד על העניין הזה, שזה הפך להיות כמעט חזות הכל. אנחנו שומעים ביקורת בתוך הליכוד כל הזמן, רק שהיא לא נשמעת כלפי חוץ. תמיד, כאילו רק אנחנו אלה ששומעים אותה. אנחנו שומעים קולות. קודם כל, אני יכול להפתיע אותך, ולספר, ולהגיד לך, שיריב לוין, שסירב לקבל את תיק
משפטים, הוא כתב בדיוק שמדובר, אני אומר עכשיו, אני נתנה את הפרשנות שלי, אבל מדובר באיזושהי, בעצם שמדובר בעצם, אין יכולת בכלל לנהל תיק בתקופת ממשלת מעבר, אין יכולת לבצע דברים במשרד, במילותיי שאני אומר, מדובר באיזשהו משהו פיקטיבי לחלוטין. יריב לוין ממש כתב פוסט מאוד מאוד מנמק למה אין לזה שום משמעות ולמה הדברים האלה מיותרים. כן. אז הנה יש איזה okay. אחד שכן אמר את זה בשמו, אבל דבר את זה, אני שומע ביקורת פנימית גם על כל על התהליך עצמו. יובל קרני, ידיעות אחרונות, תודה רבה. דני, מה אתה אומר על מה שמתרחש בימין? מה, זה לא נעים. זה לא נשמע טוב, זה גם לא נראה טוב. כל ההתגוששויות באיחוד מפלגות הימין לא מוסיף להם כבוד רב. אני חושב ששלושה חודשים לפני הבחירות החוזרות, אני חושב שכל אנשי הימין חייבים להתלכד סביב גוש אחד על מנת למנוע הקמת ממשלת שמאל, למרות שמוסי לא אהב את זה, אבל זו המציאות. אני מכבד כל אדם באשר הוא אדם, אבל אין ספק שזה לא מוסיף כבוד. יש בעיות, מפרידים משרדים, משרד, אולי יפרידו גם את, אתה יודע, אופיר אקוניס הוא שר המדע והחלל. כן. אולי יפרידו, יש לנו שר המדע ושר החלל, ייתנו לסמוטריץ' להיות אולי גם שר החלל, כי אחרי האמירה שלו לגבי... יש הרבה פסיקות הלכה לגבי החלל. יפה, לגבי החלל, אז אתה מבין? לא, אבל בעיקר, אתה יודע מה, אני יכול להבין כשנאלצים לקרוע משרדים ולפרק כדי להקים ממשלה, ניחא. אבל פה גם אין צורך בזה. נכון, כי אין מה לעשות. כמו שאמר יריב לוין, ואני מאוד מעריך את יריב לוין, באמת איש ראוי, שאמר לראש הממשלה בפה מלא, שזה לא הזמן שהוא יכהן כשר המשפטים לשלושה חודשים, הרי ממילא הוא לא יכול לעשות שום דבר במשרד הזה. ולכן אני חושב שטוב שיריב לוין קיבל את ההחלטה הנכונה. כן. מוסי, מה קורה אצלכם מבחינת איחודים? הרי נדמה שהמצב שלכם אפילו גרוע עוד יותר. קודם כל ודאי, הימין ניצח כאן בכמעט 40 שנה האחרונות כמעט כל הזמן, כן? אז ודאי שהמצב יותר גרוע. לא בהכרח איחודים הם טובים, אבל אני כן בעד איחוד בגוש השמאל. אני חושב שצריכים, עם כל הבדלי הדעות, ויש הבדלי דעות, אני חושב שנאמר הבדלי הדעות ביני לבין צביקה האוזר, יכול להיות שיותר קרוב לדני נוימן, אבל עדיין צריך לסרטט מערכת יותר ברורה. ליעל גרמן למשל. כן, נכון, אני יכול להגיד שאלה אני יותר קרוב, אבל אני לא אומר דווקא ייחודים כחול לבן, צריכים להיות ייחודים, מרץ עם העבודה ואפילו עם חדש, אני לא מתבייש להגיד את זה. אני בכלל חושב שאנחנו נמצאים במקום שבו יש מיעוט לאומי, המיעוט הערבי הפלסטיני, שהוא מיעוט מודר ומקופח. אני חושב שאיש לא חולק על זה, אפילו אנשים שהם מהימין יכולים לבוא בטענות כאלה ואחרות. ושמאל צריך להושיט יד למיעוט כזה שמדירים אותו ומקפחים אותו תמיד. עכשיו, מה נתניהו רואה? נתניהו רואה את הפירוד בין היהודים לערבים בשמאל, והוא מנצל את זה כל הזמן לטובתו. אז אפילו מהסיבה התועלתנית, אבל בוודאי מהסיבה המוסרית, צריך לבצע ייחודים גם בשמאל. סליחה, מוסי, אמרת שיש קיפוח של המיעוט הפלסטיני, המיעוט הערבי. אולי זה גם באשמתם? אני אמרתי, אפשר לנהל את הדיון, אפשר לנהל, אני חושב... אפשר להאשים רק את הימין בעניין של הקיפוח. קודם כל, ממש לא מאשים רק את הימין. גם מפלגות השמאל לדורותיהם. נכון, נכון. אני מאשים את הממשלה. תראה, אגב, קיפוח יש לא רק כלפי ערבים. יש כלפי אתיופים, יש כלפי מזרחים. צריך להגיד את הדברים. ממסד תמיד יש לו בעיה והוא מקפח, ועם זה צריך להיאבק, ואת זה צריך לתקן. כן, אבל יש יישובים ערביים שלא רוצים להשתלב במדינת ישראל, לא כל כך מעוניינים, כלומר, האזרחים אולי כן, אבל מי שמנהל אותם, בסדר, אני לא בטוח מקצין, אני לא בטוח שכל... וחוגג עם דגלי אש"ף בתוך היישובים שלהם. כמו שלא כל נבחרי הציבור היהודים עושים עבודה טובה, כנראה גם אצל הערבים יש אותה הבעיה. אז באמת בהקשר הזה... אבל האזרחים הם אזרחים, והם רובם נאמנים ואזרחים טובים, גם הערבים. מוסי רז, אני רק רוצה לחדד נושא שעסקנו בו בהתחלה. איפה עומדת סוגיית הריצה המשותפת שלך ושל איסאו פרג'ר השוק מרץ? קודם כל אני חושב שצריך לדבר על אפשרות של מפלגה יהיה יושב ראש יהודי ויושב ראש ערבי, לפני העניין של שמות. אנחנו נביא את זה להכרעת ועידת מרץ ביום ראשון. מה זאת אומרת? את סוגיית הריצה המשותפת? האם יש דבר כזה? לא הבנתי. כן, לפי הבנתנו אפשר לעשות את זה. מה תגיד זנדברג?
אני מדבר על העניין העקרוני, יכול להיות שגם היא יכולה לרוץ עם ערבים. למה? נכון לעכשיו אתה לא יכול מנהלתית להציג מועמדות עם אדם נוסף? אני חושב שכן, אני חושב שכן, שזה אפשרי. ואם כן, אז תעשו את זה. כלומר, יש סיכום ביניכם, בינך לבינו. לא, אני לא יכול להגיד שיש סיכום בינינו, אני אשמח אם יתקיים דבר כזה, אני לא יכול להגיד בשמו שיש סיכום כזה. טוב, חוזרים לימין, חברת הכנסת עידית סילמן, שלום. בוקר טוב. איחוד מפלגות הימין. לשמה נדרשת, אני לא יודע אם מריבה, אבל חוסר ההסכמה הזאת בין הרב רפי פרץ לבין בצלאל סמוטריץ'. זה נדמה שזה תחינת מים, כאשר אין פה חוסר באמת... חוסר הסכמה באשר ל... באשר למי יקבל איזה תיק. הרי זה מה שמונע מראש הממשלה להעניק לכם ולו זמנית שני תיקים. אני לא חושבת שזה עניין של חוסר הסכמה כרגע. אז זה עניין של? דווקא בצלאל סמוטריץ' והרב רפי פרץ די מתואמים, ועושים את כל התהליך הזה ביחד. הם מתואמים לגמרי ממה שאני יודעת, ומדברים זה עם זה ונמצאים כל העת במגעים. אני לא נכנסת לעניין של המסע ומתן ושל מה שקורה בחדרי החדרים. אני מאמינה שכשזה ייסגר אנחנו נדע כולנו ועל מה מדובר. אבל את מבינה שלא יצריך כאן צורך בתהליך, זה ממשלה שהיא ממשלת מעבר, גם ככה אין מעבר להישג פה ושם אולי כדי שתוכלו לגשת לבחירות עם עשייה מסוימת בשלושת החודשים הקרובים, אין מעבר לזה משהו, זאת אומרת, את מדברת על מתואמים ועל תהליך, זה לוקח יותר מדי זמן, זה כמו מסקי. תראה, לכן אני חושבת שיש כאן איזה שהם שיקולים שנשקלים, בטח על ידי הצד של הרב רפי פרץ ובצלאל סמוטריץ', ואני בטוחה שהם לא ממהרים ליטול לידיהם כל דבר, ועושים את הדברים באחריות ובשיקול דעת גדול, ושם זה עומד, אני מאמינה. תוך אכזבה קשה שלא הגיע לידכם תיק המשפטים, אני מאמין, לפחות מהצד של סמוטריץ'. תראה, ידוע שתיק המשפטים באמת היה בידיים שלנו גם בעבר, וזה משהו שרצינו בו גם בעת הזו. זה באמת לא הסתייע ולא הגיע לידינו, ואני מאמינה שזה חלק מכל העניין. הוא היה בידיים של גורם חילוני אצלכם, לא בצלאל סמוטריץ'. אכן, זה לא משנה. אפשר, תראה, איילת שקד ונפתלי בנט, שניהם הגיעו וצמחו וגדלו בתוך הבית היהודי, והוא הנותן להם לעשות כוח, ובאמת האנשים שעמדו, ואלקטורט מאוד שלם, שעמד מאחוריהם, ובאמת התיקים שאחזו בהם, זה מכורח אותו אלקטורט. כרגע באמת יש אכזבת מה שכל התיקים האלה חזרה לא חזרו אלינו, אבל אתה יודע, אנחנו ממשיכים הלאה. וממשיכים הלאה, לאן? האם רפי פרץ הוא הדמות שצריכה להנהיג את איחוד מפלגות הימין, או כמו שאילת שקד אומרת, שאם יש מפלגה, אז היא צריכה להוביל אותה, ואולי באמת צריך לתת את זה לדמות הכי פופולרית. כרגע אני יכולה לומר שמי שמנהלת, והוא יושב ראש מפלגת הבית היהודי, ובקונסטלציה הזו איחוד מפלגות הימין, יושב ראש הרשימה, הרב רפי פרץ. אני מאמינה שכל דבר, כל חיבור כזה או אחר, יבוא, ישקל, ייבדק, ייבחן. אנחנו יודעים שכרגע כולם בשלבים של התארגנות. אני מדברת על המפלגות הנוספות שרצו בפעם הקודמת, ונכון לעת הזו, אנחנו לא יודעים באיזה קונסטלציה הם רצות ואיך. ואני מאמינה שלכדי, אתה יודע, שיובהרו הדברים וניתן מעט לזמן לעשות את שלו, נראה לאן הרוח נושבת ולאן הולכים האנשים, אנחנו נדע לשקול את הדברים בהיטב ולראות איך אנחנו מחברים חיבורים. מה שבאמת חשוב לנו זה שיהיה איזשהו ייחוד מסוים כדי שאותם כל 200 אלף הקולות שאיבדו לגוש הימין בפעם הקודמת, של הבחירות לא יוכלו לאיבוד גם בפעם. האם מקומך שלך מובטח? אף מקום אני בטוחה לא מובטח. אתה יודע, כשיוצאים לבחירות, אנחנו יודעים איך אנחנו יוצאים, אנחנו לא יודעים... לא, אבל לדעת איך יוצאים, את יכולה לדעת, האם תוצבי במקום ראוי. כן, אבל אתה יודע, כל איחוד כזה או אחר יכול לגרור שינויים, יכול לגרור תזוזות למקום כזה או אחר. ההסתכלות שלנו היא הסתכלות של גם טובת עם ישראל והשיקולים של גוש הימין. כמובן שגם המקום האישי שלי, שהייתי רוצה לראות אותו ולהישאר במקום גבוה, משמעותי ומשפיע. ולקראת זה אנחנו הולכים ונקווה שנצליח. תודה רבה, חבר הכנסת עידית סילמן, איחוד מפלגות הימין. תודה. כן, אנחנו מדברים הרבה על ייחודים, ונדמה שאלה דיבורים שיהיו בבחינת אוויר חם, לפחות עד הגשת הרשימות, בשניים בחודש אוגוסט. אז נדמה לי שהספקולציות המשיכו לעטוף אותנו, דני? זה נכון, תשמע, אבל מדברים על כך שבאמת הימין איבד הרבה מאוד קולות בבחירות האחרונות, לאור העובדה שגם פייגלין
לא עבר את אחוז החסימה, גם לא הימין החדש, זה אובדן של הרבה מאוד קולות שהיו יכולים להכניס לפחות 5-6 מנדטים נוספים לגוש הימין, וחבל שזה לא כך. אני מקווה מאוד שאנשים יתפקחו בימין והתארגנו כולם כאחד, אפילו כבלוק טכני. אחר כך כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל כבלוק טכני בוודאי היה עדיף שכך יהיה. כן. חוזרים לסוגיית עלי מוחמד ובית"ר ירושלים. אתה אוהב את התהליך שמשה חוגג מוביל? מאוד. חושב שעלי מוחמד שחקן ראוי. זה לא משנה אם הוא נוצרי אדוק או מוסלמי אדוק, זה לא מעניין. מה זה הבדיקה הזאת? בדיקת הדת שעושים שם? איך בודקים בדיוק? אני יודע. נוסעים לניג'ר או נוסעים לגאנה? שאלה מצוינת. בגלל זה לפמיליה הורידו. אם הוא הולך למסגד או לכנסת. כן, ואפילו אביגיל שערבי, שהפכה להיות דמות מקובלת בשנים האחרונות, אומרת, עשינו את כל הבדיקות, הם עשו את כל הבדיקות. האמת שזה נשמע לא טוב. נכון, זה נשמע לא טוב, וזה גם נראה לא טוב. אני חושב שמשה חוגג פועל בצורה הטובה ביותר. הוא מנווט את העניין הזה בהצלחה רבה. בעונה החולפת, כשהוא רכש את הקבוצה הזו, לא שמעת ולו קריאה גזענית אחת מהיציעים של ביתר, כי הוא יהיה פשוט איים על האנשים. אגב, מעניין שהקרן החדשה, פעם ראשונה מזה שנים, שבאזור ביתר והליכוד אוהבים לשמוע דברים שהם פרסמים. נכון, הם פרסמו, כן, נתונים על כך שאין קריאות גזעניות. נכון, ואני חושב שזה עבודה נמלים. שעשה משה חוגג יחד עם אנשי הנהלה של בית"ר ירושלים, וטוב שזה ככה. אני מבחינתי, כל שחקן שהוא טוב ומתאים לבית"ר ירושלים ורוצה לשחק בבית"ר ירושלים, מוזמן, אהוב, יהיה אהוד ויהיה מקובל. עלי מוחמד, ברגע שיבקיע את השער הראשון, כולם ירים אותו על הכתפיים, וזה לא משנה אם הוא נוצרי אדוק או מוסלמי אדוק, או אולי בסוף יתברר שהוא גם יהודי. אבל יכול להיות. אי אפשר לדעת. שזה רבע יהודי. נכון. כן, שם. מוסי רז, איך אתה מתחבר לפרשה הזאת? כי אנחנו באמת רואים שיש אחרי הרבה מאוד שנים ניסיון של אדם כמו שחוגג פשוט להיכנס בקרביים של הפרשות מהסוג הזה. אגב, כי זה עולה לו הרבה כסף, וזה עלה לו הרבה כסף, וזה לביתר ירושלים עלה הרבה מאוד כסף לאלי טביב, כל יום שני וחמישי לבקר בוועדת המשמעת של ההתאחדות לכדורגל, ולהיכנס בעשרות אלפי שקלים, שבמצטבר זה מיליוני שקלים. הוא יוצר עכשיו מאזן הרתעה, הוא מאיים בתביעות, אגב, טוב שהם לא קוראים לזה תביעות השתקה, אנשי לה פמיליה, אבל יכול להיות שככה זה עובד. קודם כל, מי שעושה עבודה יפה, צריך לכבד אותו על זה. והקרן החדשה לא סתם פרסמו מה שפרסמו, כי נעשית כאן עבודה טובה שצריך באמת לכבד אותה ולהעריך אותה. צריך, במדינה שלנו יש בעיה, תראה, רק עכשיו עבר חוק הלאום. הוא גם מוסיף פה דברים, ואני חוזר למה שאמרנו קודם. אני את התביעות שלי תובע מהכנסת, מנבחרי הציבור, מהממשלה, לפעול ו... כמובן גם האזרחים, אבל האזרחים חייבים לי הרבה פחות. טוב שיש פה מנהל קבוצה שפועל בצורה כזו, בעלים של קבוצה שפועל בצורה כזו כדי להתמודד, ואני מקווה שבקרוב שחק בביתר גם שחקן ישראלי שהוא ערבי, מוסלמי, פלסטיני, נוצרי, לא חשוב, דרוזי, פשוט שיודע לשחק כדורגל, זה מה שחשוב. העניין הזה ששחקן כדורגל ערבי-ישראלי, אני לא רואה אחד כזה שרוצה ומעוניין לבוא לשחק היום. ברור שיש גם בעיה, ברור שיש גם בעיה בכיוון הזה, שגם בתאר לצערנו קצת הרוויח אותה ביושר. עכשיו אני רוצה לפנות את תשומת לבכם שלפני מספר ימים ברוסיה, בן אדם נשלח לכלא לשנתיים וחצי על כתובות אנטישמיות שכתב. זאת אומרת, גם בעולם, ואנחנו צריכים להיות מובילי העולם בעניין הזה, גם בעולם מבינים שהמאבק בגזענות צריך להיות נחרץ, אני לא אומר בגלל כללה לשלוח שנתיים וחצי לכלא, אבל כן, בפירוש לאיים, בפירוש לפעול, וכן, בפירוש להטיל כנסות, אם זה חלילה קורה. אתם יודעים, משה חוגג נקט בהשוואה מאוד מאוד מעניינת, והוא אמר, תארו לכם שאלמוג כהן שמשחק בגרמניה... היה צריך לשנות את השם. כן, היו אומרים הגרמנים, לא טוב לנו כהן. ועכשיו יגידו אוהדי ביתר, כן, אבל אלמוג כהן לא מסתובבים. אגב, כהן זה לא רק שם יהודי. נכון. היה פעם מגן נבחרת אנגליה, ג'ורג' כהן, והוא לא היה יהודי. היה גם שר הגנה אמריקאי, כהן. נכון, והוא לא היה יהודי. אוקיי, עכשיו תראו, מעבר לדברים הללו, יש עוד פרשה אחת שיכולה לפגוע באמת בחיים של הרבה מאוד אנשים, מבחינת אורח החיים, ויכולת שלהם לקבל גם טיפולים רפואיים וגם פרנסות של משפחות, וזה סיפור שדה התעופה, שדה דוב. אני רוצה לשוחח עכשיו איתך, מאיר יצחק הלוי, ראש עיריית אילת, שלום.
בוקר טוב, עידן. שמעתי אותך לאורך היום אתמול, בין אם זה במסיבת העיתונאים, כלומר לאורך כל יום האתמול, זה נכון יותר להגיד, וגם אחרי זה ברעיונות. ואני מנסה להבין ממך, אחד הדברים אגב שהופתעתי כי פשוט לא ידעתי, למרות שזה כן הגיוני בצורה מסוימת, זה שגם ראש עיריית תל אביב, ראש חולדאי, רון חולדאי איתכם במאבק הזה. ונשאלת השאלה, האם אתה מרגיש שלאחר יום כל כך אינטנסיבי כמו אתמול, יש מישהו ששומע אתכם? תראה, יש תמיכה מקיר לקיר בקרב האנשים ששומעים אותנו, אני אומר תמיכה מקיר לקיר. איפה שאני לא חש נכון לעכשיו את התמיכה, זה במקום שבו מקבלים החלטות, והמקום הזה מתכנס לנקודה אחת, ושם צריך פשוט לקבל החלטה הגיונית, לדחות את ההחלטה ההזויה הזו, שתפגע פגיעה קשה במיוחד, בעיר הרחוקה ביותר במדינת ישראל, לא היא העיר אילת, ולהגיד בואו נעשה חשיבה מחודשת. יש כאן הצעה שמאפשרת מענים לכל הגורמים הרלוונטיים, אם זה לאנשי הגוש הגדול, לגורמים הפרטיים, ואפילו למדינת ישראל. יש הצעה כזו, היא הצעה ישימה. אתה יכול להמחיש לי, כי למשל, שמעתי את אחת ממנהלות, מה שמכונה הגוש הגדול, שאומרת, יש פה אנשים פרטיים, שהכסף שלהם, ההשקעה שלהם הולכת ומתבזבזת. עכשיו, אני בטוח שאף אחד לא רוצה לגרוע מחולים אפשרות לטוס לתל אביב, אבל מה הפתרון שאתה מדבר עליו באופן כללי? זה בדיוק מה שאני אומר. הרי, תראה, האדמה היא האדמה, ועל השטח הזה, בתוכנית הראשונה, היו אמורים לבנות כ-10,000 יחידות, שכ-4,000 מהם שייכים לאנשי הגוש הגדול, אותם גורמים שאיתם דיברת. אומר ראש עיריית תל אביב, אומרת הנהלת עיריית תל אביב, קדימה. תצאו לבנות בחלקו המזרחי של המסלול. דרך אגב, על החלק המזרחי של המסלול, ניתן לבנות בטווחים הנראים לעין 4,000 יחידות, ואחרי זה עוד 4,000 יחידות. כשאני אומר הנראים לעין, וגם זה חשוב שנבין עידן, זה לא יקרה ב3-4 שנים הקרובות, כי עדיין אין תוכניות מפורטות, התוכניות נמצאות רק בהפקדה, כרגע אנחנו מגישים, אנחנו ועוד הרבה מאוד גורמים התנגדויות, לא יקרה כלום ב3-4 שנים הקרובות, זה אני אומר בצורה ודאית, ואני שואל, מה החיפזון? א', מציעים לאותם אנשים את, ה, את, ה, את, ה, את השטח לבנייה, אין עם זה שום בעיה. כן, אמרה של מטוסים אבל, לא? ואני רוצה לשאול אותך שאלה, היום בסמוך, למסלול יש בניינים? אז התשובה היא כן. אוקיי. ואני אספר לכם יותר מזה, הם גם מצדדים במאבק שלנו, כי הם מבינים שיש מולם ים ולא גורדי שחקים, ולכן אני אומר, זה לא מאבק פשוט. לוקחים פה עיר שלמה שנמצאת באחת התקופות היפות בחייה, ומחסלים אותה, פשוט מחסלים אותה. אני לא רוצה להגיד הורגים אותה תרתי משמע, כי יש לנו כל יום בין 120 ל-150 חולים שנוסעים, יש לנו תנועה של רופאים שמגיעים, יש לנו תיירות שאליה מושתתת כלכלת העיר אילת, ויש פתרונות, זה הדבר שמכעיס. כן, לא, אני מסכים איתך שזה דבר הזוי, שבתוך עיר גדולה, שבשעות השיא, המרחק אליה מנמל התעופה בן גוריון, הוא אדיר, כלומר לרוב זה יכול להיות רבע שעה, אבל בשעות C זה יכול להיות גם שעה ושעה וחצי. אז זה הזוי שלא יהיה פתרון פנים תל אביבי, זה בוודאי. א', זה נכון, אני חושב שעיר שיש לה מטרופולין, בגודל של תל אביב חייב שיש שם שדה, זה נכון לפריז וללונדון ולכל עיר וכך רוצה ראש העיר. אבל אני אגיד לך, בוא גם נעשה סדר בעניין הזה, של ההטעיה שרווחת ולצערי הרב יותר מדי מאמינים בה, שבן גוריון מהווה חלופה. אז הנה אני אומר פה בפעם אני יודע כמה. בן גוריון הוא שדה תעופה בינלאומי, שיודע לתת שירותים בינלאומיים גם בצמצום. גם היום השדה לא יודע לתת מענים מלאים. אין לו שום מסוגלות להכיל את הדרישות של התעופה הפנים-ארצית. אני אומר את זה באופן חד משמעי. אז אומרים לי, אנשי רשות זאת התעופה אומרים שאפשר. אז אני אומר, אנשי רשות זאת התעופה קיבלו 230 מיליון שקל להגיד את מה שהם אומרים. אין שום מסוגלות היום לתת מענה ראוי לתעופה הפנים-ארצית. עכשיו, שדה דב סגור זה לא רק אילת סגורה. זה כל מדינת ישראל סגורה מבחינת התחבורה הפנים-ארצית. מדינה מודרנית לא סוגרת תשתיות תעופה, לא סוגרת ההפך, בונה עוד ועוד תשתיות כדי לייצר איכות חיים טובה. לצערי זה כל הזמן שנשאר לנו, אבל הדברים שלך ברורים, ושיהיה בהצלחה. תודה.
תודה, איתן. אני אגיד לכם למה אני מרשה לעצמי לומר בהצלחה, מכיוון שאני לא מרגיש שזה נושא פוליטי כשאני רואה מול העיניים אנשים שהרפואה שלהם, הפרנסה שלהם עלולה להיפגע, גם אם לנגד העיניים עומדים אנשים שהשקעתם אולי מתבזבזת, ואני מניח שאלה לא אנשים עניים. וש95% מהכלכלה של העיר אילת מושתתת על תיירות. כן. וזה מאוד משמעותי. חברים, בדרך כלל אני מאפשר דברי סיכום, אבל אנחנו ממהרים לשידור חי וישיר של ועדת החוץ והביטחון. לא קרה שום דבר, זה חלק מהשוטף. פשוט אנחנו מחויבים להעביר את הדברים במלואם, כדי שתוכלו גם להתרשם מעבודת הכנסת. אז אני מודה לך, מוסי רז. תודה, דני נוימן. ודאי עוד ניפגש כאן. תודה רבה גם לכם. אנחנו נתראה גם מחר, מיד כאמור, שידור חי של ועדת החוץ והביטחון. להתראות. בוקר טוב.